נקליטהו. ערב טוב. לחתונה של אורון ויעל היקרים. שתחתנו השבוע. הללו את אדוני מן השמיים, הללו במרומים, הללו כל מלאכיו, הללו כל צבאיו, הללו שמש וירח, הללו כל כוכבי יום, הללו שמי השמיים והמים אשר מעל השמיים. יהללו את שם אדוני כי הוא ציווה ונבראו, ויעמידם לעד לעולם, חוק נתן ולא יעבור. יהללו את שם אדוני כי הוא ציווה ונבראו, ויעמידם לעד לעולם, חוק נתן ולא יעבור. הללויה, הללויה, הללו את אדוני מן השמיים, הללו במרומים, הללו כל מלאכיו, הללו כל צבאיו. שלום עליכם. הללו שמש וירח, הללו כל כוכבי אור, הללו שמי השמיים והמים אשר מעל השמיים. יהללו את שם אדוני כי הוא ציווה ונבראו, ויעמידם לעד לעולם, חוק נתן ולא יבוא. יהללו את שם אדוני כי הוא ציווה ונבראו, ויעמידם לעד לעולם, חוק נתן ולא יבוא. שלום עליכם. ויעמידם לעד לעולם, חוק נתן ולא יבוא. יהללו את שם אדוני כי הוא ציווה ונבראו,
בים ידם לעד לעולם חוק נתן ולא יבוא. בים ידם לעד לעולם חוק נתן ולא יבוא. יעללו את שם אדוני כי הוא ציווה ונבראו. בים ידם לעד לעולם חוק נתן ולא יבוא. רק עכשיו הבנתי את האקורדים שלו, נראה לי. גם לא בטוח. קשרתי אותו בחתונה ועוד לא ידעתי את האקורדים. אנשים מחלו לי. של אורון ויעל. התחתנו ביום חמישי, זוג נפלא מאוד, שגר פה בעין כרם. נכון, גם ביום חמישי הזה יש חתונה נפלאה של אלעד וניצן. פה קרוב. ממש שכונה ליד בקדיטה. 800 קילומטר מפה, הכל. איזה זכות. אז אולי הם יגיעו, בטח הם לא יגיעו, אבל עכשיו כבר נראה לי שהם כבר לא פה. אולי. מה? שומעים חלש? אה, תודה שאתה אומר לי, איתי. ככה? ככה יותר טוב? להגביר עוד או שלא? טוב, את קרובה. להפיע את הכי קרובה פה למיקרופון, הרמקול. אבל מאחורה שומעים בסדר? או ש... איזה פלא גדול. באמת, אי רצון שבאמת, ככה עם המוזיקה טריקה הנפלאה של הפאב המעניין הזה, הנפלא הזה, אף אחד לא שם לב זה עד עכשיו. אז אנחנו... מכוונים ככה את המפגש הנפלא. בתודה גדולה לאבשלום שנותן לנו פה להתארח. אז אנחנו... מקדישים את הלימוד לכל מי שצריך הקדשה, לכל מי שצריכה הקדשה. באופן אישי ממש. ובפרט שלום עליכם לעילוי נשמת יותם בן ישראל ומלכה, אח של חברה יקרה, אח של נופר שנפטר בשבת. נופר קדרון. לילוי נשמת רחל טובה בת זהבה. וכל אחד יכול גם להקדיש בליבו את מי שהוא רוצה גם כן, כולנו מצרפים את כולם.
סוניה בת גרשון, נוח בן אברהם, דפנה בת איתן, אליהו בן סוליקה, שרה בת ראיה, אפי בן שאול, הלל בן יום טוב, נוער בן יום טוב, ועוד הרבה הרבה. אם צריך להגביר עוד תגידו לי, תגביר עוד? יעלי, תפילותייך מתגשמות מפעם לפעם. פלא גדול. אז האמת שבשבת גם העברתי שיעור פה, זכיתי להעביר פה שיעור בשבת, ו לתקופה הקרובה זה כנראה יהיה שיעור ככה אחרון עד אחרי החופש, שאין לדעת מתי ייגמר החופש, שלום עליכם, של שבת הכוונה. והיה שם כמה נקודות שהעירו לי מאוד בלימוד, שאני אשמח גם לגעת בהם היום, אז אני מבקש סליחה מראש ממי שהיה בשיעור. לרפואה שלמה של נטע בתנת, עידן בן עמולה יפה, הרצל חי בן סעידה, כל מי שצריך רפואה אפשר להקדיש לו, שמואל בן אסתר. שמואל בן שרה גם, שלום עליכם, ערב טוב, כיף להיפגש. שריך אחי, צדיק, זכות. מה שרציתי ככה לגעת היום זה נקודה נפלאה שאני פוגש אותה באופן אישי. פוגש אותה באופן אישי ככה בחיים שלי, ואני אשתף אותה ואולי עוד אנשים פוגשים אותם גם כן בחיים שלהם. ובעצם באלול, אנחנו, אלול זה ראשי תיבות אני לדודי ודודי לי. ורק ההתחלה שנקראת אני היא מאוד מאוד משמעותית, מה זה להיות אני. זאת אומרת, אצל כל אחד זה משהו אחר לגמרי. ממש מסע של החיים שרציתי לגעת בו, מלהיות לפעמים ברגעים מסוימים שאנחנו מוצאים את עצמנו במצב שנקרא אני בעניות, לאני בעניות, מתוך תפילה גדולה לגעת בנקודת האני, מתוך המפגש עם החיים. בעצם בתוך התנועה, ככה מובא שהאדם הראשון, כשהוא אכל מעץ הדעת טוב ורע, הוא בעצם נחשף לתודעת חיים שנקראת טוב ורע. טוב זה מלשון פנוי, יש איזו פניות שנקראת טוב, כמו שכתוב על הנרות, בטיבו את הנרות, כשהיו בעצם מכינים את הנרות, זה נקרא להטיב אותם, להפוך אותם ליותר טובים, הכוונה לנקות אותם. זאת אומרת, הטוב שבי זה המקום הפנוי, הרע שבי זה המקום התחתון, רע בארמית זה תחתון, מיל אל ומיל רע. זאת אומרת שעץ הדעת טוב ורע זה עץ הדעת שיש בו נקודה שאני פוגש מקום פנוי, אני מצליח באמת לפנות את עצמי ולראות. בדרך כלל כשאני מצליח לראות אז יוצא ממני הצד הטוב שלי, כשאני מצליח לראות, כשאני רואה את הבן אדם שלידי. אני לא חושב שאי פעם מישהו פגע בבן אדם אחר אחרי שהוא ראה אותו. לא נראה לי ככה. לא חושב ככה. האנשים שעושים את הדברים הכי נוראים בעולם, הם באמת לא רואים. יש כאב גדול שלא נותן לראות. זה נקרא טוב. ורע זה מקום שהוא תחתון מאוד. מלאל ומלרע. היצר הרע זה היצר התחתון שבי. יש עניין שאני יכול להתכחש אליו, או להגיד שהוא לא קיים, שלום עליכם, להתעלם ממנו, אבל הוא שמה, הוא חלק ממני. החשיפה הזאת לעץ הדעת טוב ורע היא החשיפה למקום הפנוי שבי, והמקום
הנמוך שבי. אני אומר דווקא נמוך, אבל נמוך זה לא בהכרח רע. גם עמוק זה לא בהכרח רע. עמוק זה הרבה פעמים נשמע יותר טוב. ומספרים חכמים שרוב המפגש שלי באופן שיכול קצת לייאש, זה לפגוש את הנמוך. בראתי יצר הרע, בראתי תורת תבלין. זאת אומרת, העולם, המציאות, היום יום שאני פוגש בתוכי, הוא סוג של משקפיים מתוך המקום הרבה פעמים הנמוך שבתוכי. אבל יש לי יכולת לעשות עם הנמוך הזה עבודה שהוא יהיה הכי נפלא שיש, שהוא יהיה הכי עמוק שיש. בעצם בעולם הפנימיות אין ממש הפרש בין עמוק לגבוה. הם שניהם נוגעים באותה נקודה. גם העמוק וגם הגבוה, הם נוגעים באותה נקודה. והנקודה הזאת היא נקודה נפלאה. נקודה שהם נוגעים בה העמוק והגבוה. ויש לנו תפילה גם לגעת במקום הזה. אז הנושא של שרציתי לדבר עליו זה לפגוש קודם כל את המקום הנמוך הזה שנקרא אני, להצליח לפגוש את המקום הנוכח הזה שנקרא אני. וגם לפגוש את המקום הזה שנקרא אני למקום שנקרא עין, בלשון רואה. גם לשון עין עם א', כי המקום העמוק ביותר הוא המקום הגבוה ביותר. אז דיברנו על זה גם בשבת, מובא בזוהר, ספר הזוהר, על הפרשה הזאת, יש את המשיח. המשיח הוא מגיע בשתי צורות. יש את המשיח שמגיע לכל העולם, ויש את המשיח שמגיע לכל אחד מאיתנו, לכל אחת מאיתנו. איך אתה מצפה למשיח שלך? מה שנקרא, איך אתה רוצה אותו? Well done. חצי well done. שלום עליכם. אז יש מציאות שהמשיח מגיע שהוא נקרא אני ורוכב על החמור. המשיח בעצמו יכול להיות במציאות שהוא נקרא אני ורוכב על חמור. המשיח שלי זה בעצם איך אני מצפה לטוב הזה שיקרה לי. והטוב הזה שיקרה לי, איך אני בעצם רואה אותו. איך אני מצליח לראות אותו מגיע. איך אני פוגש את החיים שלי, איך אני מסכים לפגוש את החיים שלי. האם אני פוגש את החיים שלי מתוך מקום שהוא בעצם תוצאה של המפגש שאני מקבל, או שאני זוכה איכשהו להיות בגישה אחרת לגמרי לחיים שלי. וזו תפילה מאוד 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 גדולה. איך אני יכול לדעת אם אני בן אדם בוחר או לא בוחר? אז מובא בזוהר שההבדל ביני כשאני בוחר לבין כשאני לא בוחר, זה לפני החטא ואחרי החטא. הרי עץ הדעת טוב ורע הוא נקרא חטא, חוסר דיוק, זה נקרא חטא. נקרא להחטיא. ולפני החטא, אז אני בוחר. לפני החטא אני שמח, אני בוחר, אני מאמין, יש לי תמימות. אחרי שנחשפתי לטוב ולרע הזה, ממקום לא הכרתי, אני נפגע כל כך חזק שאני כבר לא מאמין בלבחור. אני כבר לא מאמין בעצמי כאדם בוחר. אני לא מאמין בעצמי. אני נותן למקום התחתון להוביל את חיי, והוא בעצם, הוא לא שואל אותי, הוא לוקח אותי. והמקום הזה, הרגע הזה שנחשפתי לעץ הדעת טוב ורע, זה לא רק משהו תנכי או היסטורי שקרה לאדם וחווה, זה קורה לכל אחד מאיתנו. שפתאום אנחנו תואמים את טעם החוסר דיוק,
ופוגשים את ההצלפה הזאת באמונה, בתמימות, בתום הלב, במרשה לעצמי ללכת עם גב זקוף ולחייך ולשמוח לפני הלטמה הזאת של עץ הדעת טוב ורע, שמפגישה אותי בעצם עם ההיפוכים של החיים. אז לפני החטא אני בוחר, ואחרי החטא אני מפסיק להאמין, אני נפגע, אני כבר לא מאמין בתמימות, ואני יכול לחזור גם אחרי החטא ללפני החטא, לרפא את זה, ואני רוצה לחזור לשם, ואני מאמין בזה. כתוב שלפני חטא עץ הדעת טוב ורע, אדם וחווה היו לבושים בכותנות אור, עם א', א', ו', ר'. זאת אומרת, היו לבושים באור. איזה כיף זה שהבגדים שלך זה פשוט אור. מה זה בן אדם שהבגדים שלו זה אור? זה אומר שכל האישיות שלו קורנת החוצה. זה אומר לבוש אור. פלא גדול. אחרי החטא, אז פתאום נהיה שם מפגש עם הרע, ואז נהיה כותנות אור. כותנות אור זה כבר מה שנקרא זמש, אור הפוך כזה. כותנות אור זה בעצם אומר שיש חציצה בין האישיות שלי לבין המציאות. לפני החטא אני בן אדם מאיר, אחרי החטא אני בן אדם מאיר. כי לפני החטא אני מאיר, אני בעצם, האור עובר דרך הבן אדם, וכל העולם מקבל ממנו את האור. אבל ברגע שאני נחשף למקום הזה של הכאב, הכאב הזה הוא בעצם הופך להיות המנהל של החיים שלי, אז עיקר הדרך שלי בעצם לקדם דברים, לגדול, לצמוח, זה על ידי הערות, שזה להסתכל החוצה. ההבדל בין מאיר למאיר זה בדיוק ההבדל התאומי של החיים. פלא גדול. איזה בן אדם מאיר אתה. וואו. אתה בכלל לא אמרת לי כלום, אתה פשוט חי, ואני מקבל לך כל כך הרבה טוב. איזה יופי. או איזה בן אדם מאיר אתה. בונה, אתה לא יורד לי מהזנב, תעזוב את הבן אדם, תשחרר אותי. תעזוב אותי, תפסיק להעיר לי. למה אתה מאיר לי כל כך הרבה? כי אני פוגש את העולם מהאור שלי. כי אני כבר, כי נפגעתי מהתמימות. כי הלב שלי כבר סגור. זה למה. לא רוצה לחיות עם לב סגור. רוצה לחיות עם לב פתוח. אני מאמין בתמימות. אבל התמימות שאני מגיע אליה אחרי החטא היא תמימות שהיא כבר לא תחטוף מכה. היא תמימות שהיא עשתה עבודה של עיון מאוד מאוד גדול, עין, עיון, לעיין בדבר, של התבוננות. המקום העני הוא בעצם, אני לא בוחר אותו, אני פשוט פוגש אותו ביום יום. המקומות הנמוכים האלה שמורידים, הם יכולים להתבטא בהמון הערות, המון ביקורת שמבקרים אותי, המון ביקורת שאני מבקר את האחר. המון ביקורת שהחלטתי לא להגיד לאחר כדי לא לפגוע בו, אז אני נושף אותה לכיוונו כל הזמן, את הביקורת הזאת. ואולי ככה הוא יגדל, על ידי זה שאני אנשוף עליו ביקורת. נכון, לא סגרתי את הדלת, סליחה. נכון, אני אוכל עם פה פתוח, אתה צודק. פלא גדול כמה אני יכול להעביר מידע על ידי כוח הנשיפה. זה בן אדם, להיות בן אדם מאיר, זה כל כך מדכא לפגוש את עצמי להיות מאיר. זה קשור למקום הזה של העני. אז בזוהר הוא אומר, הוא מביא שכל העולם פוגש את המקום הזה שנקרא עני, שלום עליכם. עני זה משהו שהוא פשוט ביום יום, אני פוגש אותו, אני יכול לפגוש אותו במצב הכלכלי, אני יכול לפגוש אותו בדו שיח בין בני זוג, בין הורים וילדים, אני יכול לפגוש אותו פשוט בצורה שאני מסתכל במראה על עצמי ואני רואה את עצמי, אני. זה כל כך כואב, אבל זה אמיתי. מובא בזוהר שכל לימוד הגמרא הוא נוסד על תיקון המקום הזה שנקרא אני. ברור הטוב מהרע. פלא גדול. פלא גדול. המשיח הוא נקרא אני ורוכב על חמור. יש פסוק כזה. זה אחד מהפירושים שהוא מפרש, שהחכם הוא נקרא חמור, הוא סוחב על עצמו את העני.
המור בראשי תיבות, ככה המובא בזוהר, חכם, מופלא ורב, רבנן. זאת אומרת החכם. והחכם, הוא פוגש את העני, והוא שם אותו על, על הכתף שלו ואומר לו, תקשיב, אני רוצה ללמוד אותך. בסדר, אכפת לך אם אני אלמד אותך? העני זה תודעת החיים שלי הנמוכה, זאת שמשפיפה אותי יותר ויותר. למה אנשים נפרדים אחרי הרבה זמן שהם אהבו? כי כבר אין כוח להיות בעניות. העניות הזאת היא... העניות היא קשוחה. כתוב בגמרא על בנות ישראל, כל בנות ישראל יפות הם, אלא שעניות מנבלתן. עניות זה לא חוסר כסף. עניות, כתוב שעניות זה עיקר העניות היא בדעת, בתפיסת חיים שלי. אם אני עני או עשיר, זה איך אני תופס את החיים שלי. שמעתי פעם איזה מעשה אחד מהרב שלי שהוא סיפר לי בשם אבא שלו, על איזה איש אחד שהיה אסיר בבית הסוהר, כמה וכמה שנים בכלא הסובייטי אולי, אבל אל תתפסו אותי על המילה, והיה לידו איזה אסיר אחד אחר, ושני האסירים האלה ישבו אחד ליד השני, אחד היה גדול כזה, והשני היה אסיר שהגיע מהארץ, שאחרי זה עלה לארץ, קטן כזה, והביאו להם כל יום פרוסת לחם, ו-20 גרם, או לא יודע כמה חמאה. והאסיר הגדול אמר לחבר שלנו, אמר לו, תקשיב, אני רעב, אני רוצה מהחמאה שלך. 20 גרם חמאה, הוא גם אין לו הרבה חמאה. אז הוא אמר לו, אין בעיה, בכיף. לקח את ה-20 גרם, נתן 10 לעצמו, ו-10 נתן לאסיר. אמר לו, תאכל, בכיף. טוב, יום למחרת, גם נתן לו, והוא התחיל, בעצם זה כבר נהיה הרגל, שכל בוקר הם מקבלים את החמאה, הוא הגדול לוקח את כל הכמות שלו, והחבר שלו פשוט מחלק את הכמות שלו לשתיים ונותן לו חצי. אחרי כמה שנים שהם היו שם, הם השתחררו, אמר לו האסיר הגדול, אני שונא אותך. אמר לו, למה? למה אתה שונא אותי? הוא אמר לו, כי גרמת לי להיות העבד שלך. זה כואב. היית פה העשיר ואני הפכתי להיות עני. היה לנו אותה כמות של אוכל, אותה כמות של מזון, אבל רוחב המחשבה שלך גרם לך להיות עשיר, פתאום להיות בנתינה, במצב כזה. איזה דבר. פלא גדול. העוני הוא בעצם המציאות שאני פוגש בדיבורים הקטנים, בכאב שאני יכול לפגוש על עצמי. העוני הוא בולע. אבל הזוהר מביא עוד מדרגה לעוני, שהעוני גם אפשר ללמוד אותו. העוני יכול להפך לעיון, העני יכול להפך לעין. פלא גדול. וככה מובא שעני זה ראשי תיבות עירובין, נידה, יבמות. אלה שלוש גמרות שנחשבות לגמרות מסובכות יותר בגמרה. עני, עירובין, נידה, יבמות, פלא גדול. וככה מובא שעיקר העוני מתחלק לשלושת הבחינות האלה שנלמדות במסכת עירובין, נידה ויבמות. עירובין זו היא מסכת שהיא עוסקת בגבולות, גבולות של עירוב. העירוב זה בעצם המסגרת, המקום שבעצם מתחם לי את הגבול שלי. כשאני חסר עירוב, איך אני יודע בעצם שהמסכת שאני עכשיו צריך ללמוד היא עירובין? כשאני מזהה שאני חסר עירוב, הכוונה חסר גבול. אני מזהה היעדר גבול מאוד מאוד גדול ביני לבין האחר. פשוט אני קולט שאפשר, אנשים יכולים להיכנס בכיף שלהם למרחב שלי בלי לדפוק בדלת. פשוט להיכנס לשם עם שאלות הזויות. שאלות שהן אינטימיות לי, שלא רציתי שהם ידעו. או להגיד לי איזה משהו פשוט לא נעים, ואני ככה אספוג את זה עם חיוך, כדי לא ליצור איזה מציאות לא נוחה,
שזה לא היה לי נעים עכשיו, האמירה הפוגנית הזאת, הלא נעימה הזאת, או שמישהו יכול לעשות לעצמו פתאום, לא יודע, לצעוק או להטיל ביקורת כשלא הייתה שם בעצם את האפשרות. זה נקרא עירובין. עירובין זה בעצם המקום הזה של שאני מזהה שהבקשה הפנימית שלי היא מזהה בקשה עמוקה של גבול. מאחורי כל גבול מתחבא מתנה, מתחבאת מתנה שנקראת זהות עצמית. אם אני שם את הדגש על הגבולות, אני פתאום מתחיל להיות בן אדם עם גבולות, אז זה לא יהיה כל כך נעים להיות לידי. וגם כנראה, באמת, התוצאה היא לא בהכרח תהיה מה שביקשתי. אני לא אצא מהמקום הזה של העוני למקום הזה של העושר. אם אני אשים ישר את הגבולות, זה לא ייתן לי את המתנה הזאת. הבקשה שמתחבאת מאחורי העני תמיד היא אני. הגילוי הזה שנקרא אני. תחפש את העני מאחורי העני. למה? כי עני זה עם עין, זה אחרי חטא עץ הדעת טוב ורע, זה אור. ועני זה א', זה אור. פלא גדול. סליחה על כל המשחקי מילים. נשמה. אז כשאני בתוך העניות, אני מסתכל על המקום הזה שנקרא גבול, ואני אומר, טוב, הבן אדם הזה הוא חסר גבולות. בונה, גם זה חסר גבולות. פגשתי היום 3 אנשים חסרי גבולות, הרסו לי את היום. זה כשאני עוד לא בוחר. אבל כשאני בעל בחירה אני אומר, אני חסר גבולות. אני עוד לא, זה הרבה יותר מחסר גבולות, אני עוד לא מספיק בטוח להקרין את האישיות שלי כלפי העולם. ברגע שהאישיות שלי תהיה מוקרנת כלפי העולם, אז זה לא היה נקודה לשים גבול או לא לשים גבול. האישיות שלי תהיה כל כך ברורה שמה, שזה יהיה פשוט מתנה. אין מצב שמישהו יפספס אותי, לא יקלוט שהייתי שם וידרוך לי על האף. אין מצב שזה יקרה, כי פשוט האישיות שלי תהיה שם. איזה מתנה זה שאנחנו מרשים לאישיות שלנו פשוט להיות שם. זה אחד מהמתנות הכי גדולות. אז כשאני מזהה שהלימוד שלי זה מסכת עירובין, אני מזהה שבעצם הבקשה של הבריאה ממני, של הקדוש ברוך הוא ממני, זה תגלה את האישיות שלך. אל תחביא אותך כי אתה נחמד, כי אתה מפחד לפגוע, כי אתה מפחד. תגלה את האישיות שלך. אם תגלה את האישיות שלך, אתה גם לא תדרוך או תפרוץ לגבולות של אחרים, כי גם תכבד את האישיות שלהם. תבקש, רק תבקש לראות גם את האישיות שלהם. אני ואתה, אתה ואני. פלא גדול. אחד מהעצות בעצם לדעת שאני בוחר היא לדמיין שיש לאישיות שלי מעין דלת, ואני יכול להיות בעל בחירה מוחלט של מתי אני פותח את הדלת הזאת ומתי אני סוגר אותה. זה הרשות שלי, זה רשות היחיד. אני בעל בחירה מוחלט להגיד כן, והכן הזה יהיה מעומק הלב. ואני בעל בחירה מוחלט להגיד לא, וזה יהיה בלי רגשות אשמה בכלל, כי זה לא נכון, כי הלא זה לא והכן זה כן. אחד מהפירושים של חודש אלול זה אותיות לא ולו. לא זה בעצם הגבול הזה שאני שם, ולו זה מה שמתחבא מאחורי הלא הזה, זה הלוואי, הלו. התקווה הזאת שנחבאת לה מאחורי סגירת הדלת הזאת. כשאני סוגר דלת ואני מחובר למקום הזה שנקרא אני, זה אומר שאני מחכה למשהו מאוד מאוד מסוים עכשיו. ואני יודע בדיוק למה אני מחכה. ואני גם יודע למה אני סוגר את הדלת כעת. איזה מתנה גדולה הזאת. מספרים על איזה אדמור אחד, שאבא שלו היה מכניס אורחים בלתי נדלה, הוא כל הזמן היו אצלו אורחים, ואז הבן שלו המשיך אותו ולא היה מכניס אורחים בכלל. אמרו לו, רבנו, מה נסגר איתך? אבא שלך היה כל הזמן מכניס אורחים ואתה לא נותן לאף אחד להיכנס לבית.
אומר, זה נכון. אתם יודעים מה ההבדל בין אבא שלי לביני? מה? אבא שלי ידע להגיד לאורחים מתי לצאת. פלא גדול. אני לא יודע להגיד לאורחים מתי לצאת. פלא גדול. אין לי את האפשרות להכניס אותם, כי אני לא יודע מתי להוציא אותם. אין לי את היכולת הזאת. פלא גדול. מדהים. זה עמוק. המתנה הזאת בעצם שאני בעל בחירה להכניס ולתת מקום להיכנס ולדעת מתי להגיד לא, היא אחת המתנות הגדולות. והיא המתנה שמתחבאת במילה עירובין, במסכת עירובין. כשאני מזהה בעצם שהגבולות שלי נפגעו, בין אם אני מזהה כי פגעתי באחר, בחבר, כי פלשתי לו לגבול והוא העיר לי על זה, בין אם אני מזהה שפלשו לי לגבול, זה לא משנה, זאת אומרת שחסר לי עירובין. המסכת השנייה שאני פוגש בעניות שלי נקראת מסכת נידה. הנידה היא מגלה על מחזוריות הפסולת שיוצאת מהגוף. אמנם זה מאוד קיצוני, זה מהגוף של האישה, אבל פסולת יש אצל כל אחד. אין בגשמי, אין בנפשי, אין בגוף. ואפילו אפשר להגיד שהפסולת הזאת היא גם עירית מוסית. כשאני מזהה בעצם שאני לא נותן מקום לפסולת הזאת, מקום מכבד, מקום מעריך, מקום שהוא בעצם מאפשר לצאת, כשאני לא נותן את המקום הזה, אני מנסה ליצור התקרבות לחברים, לאנשים, וההתקרבות הזאת יוצרת פשוט קושי, כאב, כאב גדול, כי לא היה לי מספיק את הנוכחות שנקראת אני, להגיד אני כרגע מפנה מקום לפסולת. אם עבר עליי כאב ולא התאבלתי עליו, אז הכאב הזה הוא נמצא שם, הפסולת הזאת היא פשוט נמצאת שם, ופסולת לא מאפשרת לאהוב. כל רגע, כל מקום שיש בו פסולת הוא מקום שלא מאפשר לי לפנות מקום לאהבה. הנידה זה אותיות נד ונד תהיה, כי כשבעצם הפסולת בתוכי, אז הפסולת היא גורמת לי להיות נודד, להיות בנדודים. אני לא, קשה לי בעצם ליצור מציאות שהקשר הוא קשר קיים, מאמין, עמוק, עם אמון עמוק. ואני רוצה לבנות קשר עמוק. אם אני רוצה לבנות קשר עמוק, אז אני חייב שבקשר זה יהיה מקום למקום שמאפשר לי לשהות עם הפסולת שלי. אני לא צריך לזרוק את הפסולת הזאת על הבן אדם שנמצא לידי, זה לא טוב, זה לא מומלץ. כשאני לא אפשרתי לעצמי את הפסולת הזאת, אז אני בעצם מוצא את עצמי פשוט זורק אותה לכל מקום. הפסולת היא פשוט משתלטת על הכל. יש גם פסולת נפשית, ויש גם מציאות שזה אפילו לא פסולת, זה פשוט הפרשה של צרכים, כמו למשל להיות במנוחה. כשלא אפשרתי לגוף שלי או לנפש להיות במנוחה, אז המקום הזה שנקרא נידה, הוא השאיר אותי עדיין נע ונד. לא מתוך מקום מיושב, מתוך מקום שהוא מלא בטוב. וזאת היצע כשהלימוד שלי עם איזה מסכת נידה, זה לקחת את הזמן לאבל. לקחת את הזמן לפסולת, לאפשר לעצמי, לדעת שאנשים שלידי, אנשי אמת, אנשים שאוהבים אותי, הם לא ייבעלו כשאני אבקש מהם את הזמן הזה. ככל שאני אצליח לפרגן לזה יותר את הצורך של זה, אני אוכל לפתח קשרים יותר נקיים, יותר אמיתיים, יותר אוהבים. כתוב שכל המעריך בבית הכיסא, מעריכים לו ימיו ושנותיו. איזה אמירה מדהימה של חכמים. יש להם את זה באמירות, פלא גדול. בן אדם יושב, יודע לשבת כמו שצריך, זה אריכות ימים. מה הכוונה אריכות ימים?
אריכות ימים זה לא אומר שהוא יחיה הרבה זמן, זה לא בהכרח הכוונה. אריכות ימים זה איכות חיים. זה אומר שכל יום הוא מקבל פתאום אורך. הוא נהיה ארוך יותר. הימים נהיים ארוכים יותר, משמעותיים יותר. כי הפסולת היא לא, היא בעצם לא מתפזרת לה בכל רחבי היום. כשהפסולת, כשלא נתתי לפסולת המקום, היא פשוט שמה כל הזמן. אני זורק רעל, בלתי מבוקר על הבן אדם שלידי. אני מזלזל בו בלי שאני שם לב. כמה זה כואב לזלזל בבן אדם. פתאום לגלות שזלזלת בבן אדם. זה כואב. זה פסולת לא מעובדת, זה בכלל לא קשור אליו. יש בתוכי זלזול ופשוט הייתי יותר מדי זמן עם אנשים. אז שפכתי את זה על המסכן הראשון שראיתי. לא נעים. אבל כשאני מאפשר לעצמי בעצם את הזמן הזה, אני מזהה בתוכי מקום שאומר, תתאבל, תתכאב, תנוח, תפריש רעלים, אין בגוף. אולי יום אחד אני אזכה, אולי מחזק אותי לעשות יוגה, אז אולי יום אחד אני גם אוכל אוכל בריא שמאפשר להפריש רעלים. אמן כן יהי רצון. אבל בינתיים אני יותר עובד על התיאוריה. אז זאת ההצעה של מסכת נידה. הלימוד שלי מסכת נידה הוא מגלה לי כשאני מזהה שאני פשוט זורק רעלים בצורה שהיא לא מבוקרת. אני מזהה שיש שם איזה מפגש חזיתי שאני צריך לעשות מול הרעלים שבתוכי, לתת להם את המקום שלהם, לפלוט אותם כמו שצריך, להאריך בבית הכיסא. בית הכיסא אגב שירותים. המסכת השלישית שהעני לומד נקראת יבמות. יבמות, יבום זה משהו מאוד מאוד קשה. הדין של יבום זה דין שבעצם אנחנו לא נוהגים בו כיום. מציאות שאיש ואישה היו נשואים, והאיש נפטר בלי ילדים, האישה היא מתחתנת עם אח, עם האח של האיש, זה נקרא יבום. יש עוד מקרה שלא עושים את זה, נקרא חליצה, זה בדרך כלל מה שקורה היום. העבודה הזאת שנקראת יבום, מובא בזוהר, זה לתקן את מה שנעקם. בעצם הייתה איזו מציאות שנתפסה כמציאות לא שלמה, ומתקנים אותה בצורה את העקום. ומובא בזוהר שיש דרך חיים שלמה שנקראת דאית כאן מה דאית עקם, שנתקן מה שהיה עקום. צורת החיים הזאת שנקראת לתקן את מה שעקום, היא צורת חיים שאני פשוט תופס את עצמי כל הזמן, מגיע לבורות ומנסה לצאת מהם. וזה לא מקרי, זה לא שאני במקרה מגיע לבור ויוצא ממנו, אני חייב להגיע לבור כדי לצאת ממנו. זאת אומרת, עד שאני לא אגיע למינוס של הבנק, אני לא אתחיל להיות במצב כלכלי. עד שאני לא אגיע למצב שהילדים שלי נדפקו מכל מיני צורות שהן, אני לא אתחיל בעצם לבחון את הנושא עכשיו איך אני מתקן את זה. וכן בזוגיות, וכן במערכות יחסים, וכן במערכת יחסים עם הבורא. אמר לי פעם איזה חבר יקר, שהוא נגע בנקודה מאוד מאוד אמיתית, היה מעשן הרבה זמן, נראה לי שעד היום, אבל הוא אמר לי, אתה יודע משהו, אני לא רוצה להפסיק לעשן. אמרתי לו, למה? אמר לי, כי יש לי עניין עם זה, אני מעשן, ואז אני מעשן הרבה יותר ממה שאני יכול, אני נהיה חולה, ואז אני לא מרגיש טוב כלפי אלוהים גם כן, ואז אני חוזר אליו באהבה. אני מתקן את זה, ואז אני חוזר לעשן. יש מושג שנקרא, האומר אחטא ואשוב. זה נשמע מושג נורא נורא ביקורתי. זה מושג ביקורתי האמת, כנראה, ככה אני גם מבין אותו. מצטער, אין לי אור אחר לשפוך עליו, אבל עוד פירוש אחד למושג הזה שאומר בעצם, אני לא יודע לבנות מערכת יחסים שהיא לא בנויה על חוסר דיוק. אני פשוט לא יודע, אני לא מאמין בזה, אני כאילו לא מאמין שמגיע לי, לא מגיע לי לבנות מערכת יחסים שהיא בנויה על טוב מטוב. אני כאילו מאמין שכדי ליצור אהבה עם הבן זוג שלי, אני צריך לריב איתו כדי שנוכל להתפייס, ואז ייווצר פה איזה אהבה. איזה חיבוק אמיתי שהוא מגיע מהרבה זמן שלא דיברנו. באמת כעסנו כל כך אחד על השני, שאחרי זמן שכל כך הרבה כעסנו נוצר כזה בור, אפשר לשוב, אחטא ואשוב. אין מספיקים בידו. כלומר,
הוא לא יהיה מסופק מזה באמת. פלא גדול. כשההתכווננות שלי מול החיים היא מסכת איבום, בעצם זו התכווננות שאומרת, אני מלכתחילה פונה למציאות לפגוש את העקום כדי לתקן אותו. אני כאילו לא מאמין בטוב שיגיע אליי. אולי זה אחד מהרפואות הגדולות, להאמין בטוב שיגיע אליי. מסכת אני, עירובין, יבמות, נידה, יבמות. יש לנו את המסכת הזאת, אנחנו בחיים ביום יום, אני יכול ללמוד אותה או יכול לא ללמוד אותה. כשאני לא לומד אותה אני פשוט חי את העוני. כשאני לא לומד את העוני אני חי אותו, ואני אפילו עושה מזה אידיאליזציה. אני רואה בן אדם שהוא לא חי ככה, אז אני תופר על זה משהו שזה לא ישבור לי את האידיאולוגיה הזאת. כשאני מחליט להיות אני ורוכב על חמור, שאני הזה רוכב על חמור על הלמידה, אז אני בעצם הופך את העני לעין, אני מתבונן. אני אומר, העוני הוא לא, הוא ההתחלה שאני פוגש את הכאב, ואני הולך ללמוד אותו, לעיין בו, עד שאני אגיע לעין. עין בעברית זה מעיין, נביאה. כשאני חופר עמוק אני מגיע לנביאה. כשאני מגיע גבוה אני מגיע לעין העליון, א' י' נ'. בין אני לעין, ובין אני לעין. אני פוגש את הגבוה שלי שנקרא עין עם א', התמים הזה שלפני החטא. אני פוגש את הנמוך שלי שאחרי החטא, אבל יודע ללמוד, ומוציא מעיין נובע, פשוט מעיין נפלא, שהגיע מתוך יגיעת חפירת ההתבוננות והעיון. פלא גדול. אנחנו חפרנים בני חפרנים, גם אבותינו הקדושים, אברהם, יצחק ויעקב, היו חופרי בארות. מחפשי מעיינות, ואבוא היום אל העין. פלא גדול. כשאני מעיין, כשאני לומד, אני אגיע. כשאני מחפש ואני מבקש, אני בסוף אגיע, במוקדם או במוחר. התנועה שלי בעצם לבקש ולא להשליך הלאה. כשאני קורבן אני משליך הלאה. כשאני אומר, הבן אדם הזה דפק אותי וגם זה דפק אותי, וזה גם פלש לי למציאות, זה אומר שאני עדיין מאיר ואני עדיין לא מאיר. מעבר לעבודה הזאת של עבודת העני, מתגלית מתנה מאוד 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 גדולה ועמוקה ונפלאה, שהיא הנביאה הפנימית המתחבאת בתוכי, שאליה אני רוצה ומשתוקק להגיע. כשהנביאה הזאת נפתחת, כמה שפע יוצא. כשהנביאה הזאת נפתחת, המצפן הזה הפנימי שיש בתוכי, כמה הוא מדריך אותי. יש עניין לא לפחד מהנביאה הזאת, מהמעיין הזה שנמצא בתוכי. חלק מהעיון, מעבודת העיון שלי, לחפש את אחר העני, ולחפש אחר העני, היא בעצם לגלות אחרי הנביאה הזאת שנמצאת בתוכי. ככל שאני מחפש אחרי הנביאה הזאת שנמצאת בתוכי, אז נפתח לו שפע מאוד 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 גדול, והשפע הזה זה שפע של הדרכה פנימית. המדריך הפנימי חוזר למקומו. הוא נורא נורא מפחיד, כי לפעמים הוא מבקש דברים לא כל כך מקובלים, או לא כל כך שלא ניסיתי אותם, וזה לא הולכת על בטוח. אבל אם אני זוכה לעשות את העבודה הזאת בשביל ולגלות את המעיין ולהחזיר את הקול הפנימי הזה למקומו, אני מחזיר את מקום העני למקומו, אני מקבל את ההדרכה הזאת, אז הכל יהיה מוכן שם. וזו תפילה מאוד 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 גדולה, להסכים להיחשף עם אומץ לב גדול למצפן היקר הזה שנמצא בתוך כל אחד ואחת ממי שנמצא פה ונמצאת פה. יש מצפן יקר מאוד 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 מאוד, ויש לו כל כך הרבה מה למלל ולהדריך אותי מבפנים. קשה לי להקשיב למצפן הזה, כי צריך המון ביטחון ואמונה שזה כל השם המתחבא בתוך המצפן הזה, זה כל עמוק שמדריך אותי. אף אחד לא יכול לעשות את ההדרכה הזאת מבחוץ.
אומר לי דברים שהם שאני צריך לעיין בהם היטב, לשבור המון המון אמונות שאני האמנתי בהם מפחד, מפחד משינוי, מפחד מלהירמס. יש בתוכנו עוצמה מאוד גדולה, עוז גדול, עוז גדול של המעיין הזה. אספר סיפור שסיפרה לי אותו הערה, קדישה, אשתי היקרה. סיפור נפלא. הרבי משה לייב מססוב, רבי משה לייב מססוב היה פלא גדול, ממש, איזה נשמה מדהימה, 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 אחד מדמויות החסידות הנפלאות שיש. יש עליו סיפורים, סיפורים מופתים מכיוון, מכיוון אחר. פעם אחת רבי משה לייב מססוב מספר שהוא ישב באמצע הלילה, הנר דולק לידו, והוא לומד תורת הנסתר. לומד תורת הנסתר באמצע הלילה, נשמע כמו גן עדן עלי אדמות. יש מצב אפילו שהוא לא היה עייף, הוא היה נרגש, והוא כולו היה מאיר באור של הנר הזה. של הנר הפנימי גם כן, שמוכבה בתוך התורה. ופתאום הוא שומע דפיקות בחלון. דפיקות בחלון, הוא שומע דפיקות בחלון, והוא פשוט רוצה שלא יהיו את הדפיקות האלה בחלון עכשיו. ממש רוצה שלא יהיו את הדפיקות האלה בחלון. הבן אדם באמצע לדבר עם רבי שמעון בר יוחאי והארי הקדוש וכל הצדיקים האמיתיים והנפלאים, אבל הוא שומע הדפיקות בחלון, הוא מסתכל, הוא רואה איש נוכרי, אינו יהודי, שיקור, דופק לו בחלון ועושה גרפצים ואומר לו, פתח לי את הדלת. מסתכל רבי משה לייב מססוב ואומר, הדבר האחרון שרציתי לפגוש עכשיו זה איש נוכרי, שיקור, גדול ומפחיד, שידפוק לי בחלון ויבקש ממני לפתוח לו את הדלת כדי לישון אצלי בלילה. הדבר האחרון. עלה לו איזה רגש כזה של ביאס אותי, הבן אדם הזה. טוב, הוא לא יודע מה לעשות, הוא נושם וממשיך להסתכל לתוך הספר. הדפיקות ממשיכות, האיש לא נעלם. מסתכל רבי משה לייב מססוב ואומר, הבן אדם מפריע לי ללמוד תורת הנסתר, כאילו אני עכשיו לומד תורת הנסתר, והוא מפריע לי, הוא מפר אותי בעצם. מחכה עוד כמה רגעים, מסתכל באותיות של הספר, נושם נשימה עמוקה ואומר, עכשיו הבנתי, עכשיו הבנתי שרק עכשיו אני יכול להתחיל ללמוד את תורת הנסתר. ופתח את הדלת. פלא גדול. סיפורי הפלא של רבי מרדכי בובר, מה שקוראים מרטין בובר קדישה. עכשיו אני יכול להתחיל ללמוד תורת הנסתר, פלא גדול. מספרים לרבי משה לייב מססוב שהוא היה, שיום אחד הוא היה בבית הכנסת, באו אליו והודיעו לו שהחבר הכי טוב שלו, החבר היקר לו ללב, שאהב אותו אהבת נפש, אהבת אחים, הרבי, רבי לוי יצחק מברדיצ'ב, חולה מאוד מאוד מאוד, ומבקשים עליו שיתפלל עליו. טוב, הוא ממש נהנח, היה לו כואב בלב, הוא לא ידע מה לעשות, והוא התחיל פשוט להתפלל עליו. מתפלל עליו, עושה משברך לרבי לוי יצחק מברדיצ'ב, ככה כמה פעמים ביום בתפילה, ואז הוא נעצר ואומר, זה לא, אני לא בכיוון. זה מעצבן אותי שאני לא בכיוון. רבי משה לייב מססוב היה לו מצפן. היה לו מצפן מדהים. הוא אמר, זה לא הכיוון ככה. עם כל הצער הזה, להתפלל על החבר הכי טוב שלי, זה פשוט לא ילך. אני מרגיש שמשהו פה לא משוחח עם השמיים. אני לא בכיוון. ואז הוא הלך וקנה נעלי אור חדשות. איזה סיפור מופלא. נעלי אור חדשים, נפלאים וחזקים, קשר אותם קשירה חזקה, ישב איתם כמה דקות יקרות עם הנעליים האלה, והתחיל לרקוד ריקוד שהוא לא רקד בחיים שלו. כל מי שראה את הריקוד של רבי משה לייב מססוב באותו יום, אף על עצמו פשוט בכל רחבי העיר, רוקד ריקוד שפשוט לא רואה ממטר, לא ראה ריקוד מימיו. מספרים שראו שם מלאכים רוקדים סביבו. מספרים שדרך הנעליים שלו יצא אש ואור ועוצמה אדירה של עזות ושל חוסר ראייה ממטר, בצד הטוב של חוסר הראייה ממטר, פלא גדול. רבי לוי יצחק הבריא באותה שנה,
או זאת הייתה השנה שהוא נפטר, אני לא יודע. אבל בוודאי שרבי משה לב מססוב, באותו ריקוד, עשה דבר שהוא לא יכל לעשות באלף תפילות אחרות. פלא גדול. העוני הוא כל כך גדול שהוא יכול למשוך אותי גם בצורת הלימוד שלי, גם בצורת התפילה שלי, גם בצורת ההסתכלות שלי. הכאב הזה, ההנחה כשאני מזהה את העוני, היא משביטה אותי לגמרי. זאת אומרת, יש לי את המקום שאני בעוני, ויש לי את המקום שפתאום אני קולט שאני בעוני, שזה ממש משביט. כשאני קולט שאני בעוני, אני יכול להיות מושבת מזה כמה ימים, להגיד, אוי, אני בעוני. וזה משביט לגמרי. אין בגשמי, אין בנפשי, אין ברוחני. כשבן אדם קולט עוני, הוא פשוט מושבת. כמו שכתוב במזמור, נעים שמכם ולא יושבת. יש מציאות שבן אדם מושבת. המצב, כשאני קולט את המצב, פתאום בלי להסתיר אותו, זה משביט. זה גם יכול להיות שלב חשוב לעבור דרכו. אבל העוני הוא מבקש עיון, מבקש למידה, מבקש חפירה עד להגיע לנקודת המצפן, לעני הפנימי. לעני הפנימי שמבקש פשוט להתגלות למעיין הזה הנובע שנמצא בתוכי, בתוכך, בתוכך, בתוך כל אחד מאיתנו. יהי רצון שנזכה למצוא את המעיין הזה מחדש, חי. פרק גדול. שוב פעם לשיר את השיר הוויה, זה שיר יפה זה. הוויה, תני לי כוח להסתכל עליי, שאוכל לראות אותי מול כאב חיי. זייפתי לגמרי, אה? אוי ואבוי לי. הוויה, תני לי כוח להסתכל עליי, מול כאב חיי, תודה. הוויה, תני לי כוח להסתכל עליי ולראות אותי מול כאב חיי. אהבה, תני לי פרוח מהאדמה שיבשה מתחת לרגליי. זמן לחמול על ילדי שלי שבנשמה רוח חדשה תניף אותי אליו. קרן אותה יש לי בי ומהשממה מעיין נובע חסד ומזל. מעיין נובע חסד ומזל. הוויה, תני לי כוח להסתכל עליי מול כאב חיי. אהבה, תני לפרוח מהאדמה שיבשה מתחת לרגליי. זמן לחמול על ילדי שלי שבנשמה רוח חדשה תניף אותי אל על. קרן אותך חמם ליבי ומהשממה מעיין נובע חסד ומזל. מעיין נובע חסד ומזל. הוויה, תני לי כוח להסתכל עליי שרות אותי אל מול כאב חיי. אהבה, תני לפרוח מהאדמה שיבשה מתחת לרגליי. זמן לחמול על ילדי שלי שבנשמה רוח חדשה תניף אותי אל על. קרן אותך חמם ליבי ומהשממה מעיין נובע חסד ומזל. מעיין נובע חסד ומזל.
הוויה, תני לי כוח להסתכל עליי ולראות אותי אל מול כאב חיי. אהבה, תני לפרוח מהאדמה שאבשה מתחת לרגליי. זמן לחמול על ילדי שלי שבנשמה רוח חדשה תניף אותי אל על. קרן אור תחמם ליבי ומהשממה מאיה נובח חסד ומזל. מאיה נובח חסד ומזל. הוויה, תני לי כוח להסתכל עליי ולראות אותי אל מול כאב חיי. אהבה, תני לפרוח מהאדמה שיבשה מתחת לרגליי. זמן לחמול על ילדי שלי שבנשמה רוח חדשה תניף אותי אל על. קרן אור תחמם ליבי ומהשממה מעיין נובח חסד ומזל. מעיין נובח חסד ומזל. הוויה, תני לי כוח להסתכל עליי ולראות אותי אל מול כאב חיי. אהבה, תני לי פרוח מהאדמה שיבשה מתחת לרגליי. זמן לחמול על ילדי שלי שבנשמה רוח חדשה תניף אותי אל על. קרן אור תחמם ליבי ומהשממה מאיה נובח חסד ומזל. מאיה נובח חסד ומזל. מאיה נובח חסד ומזל. בטח. זה ניגון של... זה ניגון באמת נפלא. ניגון של רבי משה לב מססוב. הניגון הססוברי, שבטח גם אותו אני אשיר קצת בזיוף. כרגלי בקודש. זה נפלא זה. La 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 na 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 na
שאני ככה עשיתי הרבה עבודה על עצמי כדי לשתף בהם. החלטתי ככה לפני זה עם יערה. גם אמרתי לעצמי שאני אעשה את זה בביטחון שלם וגדול. תמיד אני מבקש מאחורי הקלעים, משליחים נפלאים ונאמנים שיגידו את זה. הרגשתי אחרי 5 שנים שאני מעביר את השיעור להגיד שהקערה עוברת. פלא גדול. כן, פלא גדול. מי שיכול לשים זה 20 שקלים, מי שרוצה, מי שטוב לו ושמח, שמחה. כמעט הייתי ככה אסרטיבי. יש פה קערה. נכון, היא לא עוברת. אני רק אמרתי שהיא עוברת. תודה רבה. איזה צדיק אתה, אבשלום. תודה רבה, אחי. וגם לספר לכם על ההדסטארט שהתחלנו בשעה טובה, שהוא כבר 10 ימים רץ ו... מתקדם וקופץ, וזה באמת אור גדול שאני מאוד מתרגש ממנו לסיים בעצם אחרי 14 שנים או 13 בעצם של כתיבה, 13 שנים של כתיבה ולמידה, בעיקר למידה ומעט כתיבה, את העצות ממאה השילוח. בעצם לפני 2 זכינו להוציא בזכות החברים פה את החלק הראשון, את בראשית, שמות וויקרא, ו עכשיו בעצם יוצא במדבר דברים, שזה בעצם ככה סוג של משתף בעבודה האישית שלי של ה-13 שנה האחרונות, ככה בעצם שהם גם סוג של עבודה אישית שלי וגם סוג של עבודה אישית ובין אישית ביחד עם אשתי היקרה, עם יערה. אפשר לומר שכתבנו את הספר הזה, כתבתי את הספר הזה מהרבה בחינות גם ליערה, ממש הרגשתי אותה בכתיבה, את הלב שלה, ומתוך ידיעה שהלב שלה הוא גם כולל את הלב של, של העולם. זהו, אז זה מאוד מרגש. מי שרוצה רוצה ככה לקדם את זה, אז מוזמן להיכנס להדסטארט ולשתף אנשים נפלאים. זה יכול מאוד מאוד להועיל ולקדם את זה. עשיתי זאת, פלא גדול. איזה כיף, איזה כיף, תודה רבה. כן. אחד מהדברים הנפלאים זה לצאת מתדמיות נפלאות, זה פשוט עונג. עונג. השתבח שמו, שנזכה לצאת מכל מקובעות. ניתקתי את הפלאפון, שכחתי את זה.